תפילת הישועה לילדים. שלום, חברים, נחקור תפילה מיוחדת שעוזרת לנו להתחבר לישו. התפילה מתחילה בהכרת העובדה שכולנו חוטאים. זה נורמלי. אחר כך אנו מאמינים שישו מת עבורנו על הצלב, כדי שנוכל להינצל. עכשיו אנו מבקשים מישהו לסלוח על חטאינו. זה רגע מאוד מיוחד. אנו פותחים את ליבנו לישו, נותנים לו להיכנס ולמלא את חיינו באהבה. אנו מקבלים את ישו כאלוהינו ומושיענו. זו החלטה גדולה. ישו סלסל לנו על חטאינו והעניק לנו חיים נצחיים. בואו נודע. זה זמן של שמחה ותקווה. תפילת הישועה מחברת אותנו כמאמיני ישו. כמה יפה. תמיד זכרו, חברים יקרים, אנחנו יכולים לדבר עם ישו בכל עת, הוא מקשיב לנו. תפילה היא כמו מפתח שפותח את הדלת לחברות מיוחדת איתו. עם אמונה בלתי מעורערת וביטחון עמוק, תמיד נוכל לפנות לישו ולדבר איתו בפשטות. אנחנו משתפים את התפילה הזו עם חברים שלנו ומדברים על ישו יחד. אנחנו יכולים ללמוד עליו דרך סיפורי תן. הוא אף פעם לא מוקדם מדי לדעת את האהבה והטוב של ישו בחיינו. כולנו יכולים לקחת חלק בסיפור הישועה. כשאנחנו מקבלים את ישו, אנחנו הופכים לחלק ממשפחה גדולה. הוא מלמד אותנו להיות טובים ולדאוג זה לזה כמו שהוא דואג לנו. תפילת הישועה היא מתנה באמת יפה, מלאה בתקווה, אהבה ואור. אז אל תשכחו להתפלל ולפתוח את ליבכם לישו כל יום. תפילת הישועה מסמנת את תחילתה של מסע נפלא עם ישו. אהבתנו אליו יכולה להתבטא בדרכים שונות, כולל אומנות. שיריו החדשות טובות על ישו משמחות אותנו. כחברים, אנו משתפים במה שלמדנו וגדלים יחד באהבת ישו. קהילת האמונה היא מקום שבו אנו יכולים לתמוך זה בזה. ישו תמיד כאן איתנו כמנחה. אנו אף פעם לא לבד. חיים עם ישו הם הרפתקה מרגשת מלאה בשמחה וכיף. נוכל לדבר איתו בכל זמן ובכל מקום. אז כשאתם מסיימים, אל תשכחו שישו תמיד אוהב ודואג לכם. תודה על הצטרפותכם היום. נתראה בקרוב, חברים, להתראות. תפילת הישועה. אדוני ישו, אני מכיר בכך שאני חוטא. אני מאמין כי מתת על הצלב כדי שאוכל להינצל. ברגע זה, אני מבקש ממך לסלוח לי על כל חטאי. אני פותח את ליבי בפניך. בוא אל ליבי, אדוני ישו. אני מקבל אותך כאדון שלי. תודה לך ישו, על שסלחת לי על כל חטאי, ונתת לי חיים נצחיים בשם ישו. אמן. סיפורי תן. בואו, שמעו את כל המילים החשובות המדוברות של ישו באתר המילים המדוברות של ישו.